יום צבי, תשאיר האוטו שלנו. האוטו שלנו בזול וירוק. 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 צבי, רוצה לשיר אווירון? לא. אווירון חוטה נאבא חונה אשתמר אשי נראה איזה פורם מה הגנתי שם לא חייבים שם נחים איזה אשי אשתנות רכבת רוק ארוך. איפה הרכבת? איפה הרכבת? הנה. נשיר לשיר לרכבת? כן. איזה שיר? רכבת רוק ארוך ארוך. רכבת רוק ארוך ארוך. רכבת. כן נראה רכבת אדום. סתיוי, הנה רכבת. עם מי אתה משחק בגן, צבי? היה. עם איה? איזה אדום. היה שיחק רכבת. אתה משחק עם סתיו? איזה שיער. אש של מושך בשיער? כן. אוי אוי אוי. מי נותן לסתיו נשיקה? מי נותן לסתיו נשיקה? באוטו. איפה האוטו? כבבוש. כבבוס, איפה האוטובוס? שם יש חוש. זה בחוש. בחוץ? כן. נוסע בחוץ אוטובוס? כן. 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 האוטו שלנו בדול בירוק. האוטו שלנו בדול. נוסע. ככה בקבוצה וברבוזם בבינו בסיבירם בבקרסי וברבוזם בבינו בסיבירם בבקרסי וברבוזם בבינו בסיבירם בבקרסי